Uvu is a global video calling and messaging application. We currently serve over 100 million customers, and we exist to enable people to be closer together. לפני 5 שנים אנחנו היינו בדילמה איך אנחנו בצורה נכונה ויעילה שיהיה לנו אפשרות להגדיל את הסקייל של מערכות שלנו. אנחנו פנינו למייקרוסופט ישראל שעזר לנו ומוביל אותנו השנים האחרונים האלה בשביל לספק את הסקייל הכי אופטימלי והכי גדול שאנחנו יכולים לתת למשתמשים שלנו. Uvu are a great example of a company with a mass user base spread globally. With the needs to go to market very very fast. The collaboration with Azure helped them doing just that. לפני כמה חודשים היה לי דרישה מהנהלה לספק פיצ'ר חדש למשתמשים שלנו. ועלות הפיצ'ר הזה היה כל כך מטורף שאני חיפשתי פתרונות אלטרנטיביות שייתן לי פתרון מושלם. במקום לבוא ולהציג פתרונות תיאורטיים על הנייר, בחרנו להשיק יוזמה חדשה, Azure Experience Hub, שמאפשר למובילי דעה טכנולוגיים מקרב הלקוחות שלנו לבוא לחצרי מייקרוסופט, להתנסות באז'ור ולצאת עם תרחישים עסקיים עובדים עבור הארגון שלהם. כמה ששמחתי, חבר'ה של מייקרוסופט עזרו למפתחים שלי לבנות בצורה נכונה ובצורה יעילה פיצ'ר הזה. Recently, Uvu launched our product for Windows Phone, and it's been a really exciting period. What's been most exciting about our collaboration with Microsoft is it hasn't just been the application. We've worked with them closely to make sure that our product aligns with Azure Cloud. We're bringing the best of Uvu with the best of Microsoft Windows Phone.